המטס. זו העצמאות אמיתית, מדינת ישראל, 75 שנה, ילדה גדולה כבר. חברים יקרים, חג עצמאות שמח, אנחנו כאן בפארק הארקון, עושים משהו מדהים. אני לוקח את הסטייקים מהצדנית של רמי לוי, מעביר אותם לצדנית אישית שאין עליה שם, ומה שנעשה ניתן לאנשים לטעום, והם יחוו דעה, ובסוף נגיד להם זה של רמי לוי. בואו נצא לדרך. אהלן. הקרניבור הגיע. חג שמח. אהלן. חג שמח, אח שלי. אני מביא לכם סטייק, כמובן שכשר, כולם יכולים לאכול. אני רוצה שתחוו דעה על הסטייק עצמו. אני רוצה להביא לכם עכשיו סטייק, תכינו אותו לגריל, נחזור יותר מאוחר. אני מקווה שתעשו אותו טוב. נעשה אותו טוב, אל תדאג. תכינו אותו לגרילמן שלנו. מי רוצה חוות דעת, איך הסטייק הזה? איזה סטייק זה? אנטריקוט על העצם, מן הברסקה. עוד 20 דקות, חצי שעה אני בא. תוצא ויסקי גם קצת? אחר כך נעשה לחיים. אני שם את הבשר איכשהו, אחר כך אני ממליך אותו. קשר אחי, תראה לי. קשר. מי המנגליסט פה? ותגידו לאיכות. אין על הבשר של קרניבור. כל אזור יש לו את המוזיקה שלו, את האופי שלו. כל הכיף זה העצמאות של המדינה. כולם חוגגים, אין יותר כיף מזה. עכשיו נראה איך הכינו. הופה! איך חתם? שורה תחתונה. מדהים. באמת, אין זה. אני רואה שעבדתם בצורה נכונה על הצד ה... יש חדשה, יפה. יש פה מקצוענים. דניאל, בבקשה. או, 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 או. טוב, אז בוא ניתן, בוא נראה איך, שיהיה לחיים, חג עצמאות שמח. בזלן, דליקטס. שווה כל דבר. וואו. תן ביס. הגיע הזמן לבדוק את מידת העשייה, ואז אני אספר לכם איפה הסטייק. טיפה נותן לנו כאן טיפול. וואלה, תרמת רוח. הסטייק עצמו, תאמינו או לא? מרמי לוי. מה, באמת? כן? וואו, אני מופתע. רמי לוי, בין, אתה מאמין? וואלה, כזה בשר. איזה מעדן בין, יאללה? מעדן. לא אמיתי. לא מאמין לך. אמיתי. נופתעתי לטובה. פתחנו את זה, אכלנו קצת, היה טעים מאוד מאוד מאוד. היה לי טעים. וואו. זה מה שמוכרים בקצביות בוטיק, ורמי לוי התחיל להביא את זה. מטורף, אחי. אליו. ברמה מאוד גבוהה. איזו אווירה, איזה כיף. כל סוגי האנשים כאן, כל העדות, כל המגזרים, כיף גדול, שמחה אמיתית. הריח של הבושם הזה, של העלאה שלנו באוויר. חג קרניבורים שמח. קניבורים.